אני דניס בר אהרון. ואני אבי בר אהרון, מייסדי עמותת Make-A-Wish ישראל. דיוויד היה אחי הצעיר, והוא חלה בסרטן. המשאלה האחרונה של דיוויד בשביל עצמו זה היה לטוס לאינדיה, אבל הוא לא הספיק. ולפני שהוא נפטר, הוא אמר לי, אני הייתי כל כך שמח אם תשים משהו לילדים חולים, שהם כן יספיקו לעשות את כל הדברים שהם רוצים לעשות בחיים. Make-A-Wish ישראל נולד לפני 29 שנים. אנחנו ביחד עם אח שלי דורי, זיכרונו לברכה, הקמנו את העמותה. ב-29 שנים הגשמנו מעל 6,000 משאלות, וראינו את ההשפעה של הילד. הוא יודע שהוא יכול להגשים משהו שהוא חשב שזה בלתי אפשרי, לאפשרי, זה נותן לו המון המון כוחות. כמו קסם, כמו fairy dust. אנחנו ראינו את ההשפעה החיובית, וקיבלנו המון פידבקים חיובים על זה, אבל לנו היה מאוד חשוב באמת לעשות איזשהו מחקר מדעי שיאשר את התחושות האישיות שלנו, שזה באמת תורם להצלחת הטיפול. וככה הגענו לאוניברסיטת רייכמן, וביקשנו שהם יעשו מחקר מדעי. התוצאות שגילינו היו מבחינתי קסם גדול. זה השיעור לכולנו. שיעור לכולנו בתקווה. במהלך ההתמודדות עם המחלה, יש רגעים שמאוד מאוד קשה בהם. בשלבים האלו, המשאלה היא תזכורת קטנה למשהו טוב שעומד לקרות. עוד מעט תפגוש את מסי, עוד מעט תקבל את החדר החדש. וכשהילדים חושבים על זה, הם מתמודדים יותר טוב, ושריר החוסן שלהם משתפר. ברמה הפיזית, ילדים הרגישו יותר טוב. ממש ראינו השפעות על איכות החיים הרפואית של הילדים. ברמה הנפשית, הם היו עם הרבה יותר תקווה, הרבה יותר אופטימיות, פחות דיכאון ופחות חרדה. כשבדקנו אותם חודשים אחרי הגשמת המשאלה, הם היו שמחים יותר, רגועים יותר, עם פחות תסמינים של חרדה ודיכאון מילדים אחרים. כלומר, משהו בשריר החוסן שלהם הלך והשתפר. היום מתייחסים להגשמת משאלה כחלק אינטגרלי מהטיפול התומך בילד שמתמודד עם טיפולים מאוד מאוד קשים. בכל העולם, הרופאים אפילו נותנים מרשם ל-Make-A-Wish. כן, אנחנו אומרים שבזמן שהרופא נותן את התרופה, אנחנו נותנים את הקסם.